היי מוגזמות. אני בשוק שבכלל קמתי בוקר, צחצחתי שיניים, השתמשתי בנייר טואלט, כאילו אני פשוט כל כך מנוונת בימים האחרונים מהמזג האוויר, וזה ניוון של אושר. יו, אתם לא מבינים, אני מרגישה מה זה מוזר לדבר עם האודם הזה. יש לי אודם, אני חייב להראות לכם. I don't know if it works, אבל זה מין ליפסטיק חדש של באטר לונדון מהאתר פלזה, וזה גלייזן ליפ גלייז, זה מין ליפסטיק, זה בגוון פרי דאסט, וזה מין ליפסטיק הולוגרפי כזה. אני לא יודעת אם אמורים לשים את זה מעל ליפסטיק אחר, אני פשוט שמתי את זה לבד בתור ליפסטיק. And I don't know if it works, אם אני נראית כאילו קצת מחוקה, אבל זה הלוק היום, לוק, don't look. זה באמת גיליתי שכשאני מאושרת אני מתנוונת, וזו כנראה הסיבה שאלוקים הדושמנו דואג שאני לא אהיה יותר מדי מאושרת חלילה, כי ללא ספק יש לי הרבה דברים לעשות בעולם הזה. יש לי עבודה מאוד חשובה לעשות בעולם הזה. אני literally מוצאת תרופה לסרטן one serum at a time. anyway, גיליתי שבאמת כשאת ככה מנוונת מאושר וכזה רובץ לך במיטה כזה כמו מריה קרי, יש באמת שני דברים שאת מצליחה לעשות, שני דברים בלבד שאת מצליחה לעשות. במפתיע, אחד מהם זה לא לפנצ'ר פיק אנד מיקס ג'לי בלי כזה של שוויצריה הקטנה. הדבר הראשון זה טינדר, אוקיי, קיופיד ויתר גברים מכוערים .com, כל המקומות שאני נכנסת אליהם. הדבר השני זה לצפות בהופעות חיות של בריטני לאורך השנים. אין, אני כאילו הומו, אני לא בטוחה שבכלל יש לי פוט. ואני באמת ישבתי ככה וצפיתי במלא מלא כזה הופעות של בריטני לאורך השנים, עם דגש על ההופעה החביבה שלי, שזה ההופעה הזאת שלה בווגאס. בשנים האחרונות יש לה מין מופע כזה בווגאס. ובאמת כשסלבס מגיעים למצב הזה שהם נוסעים לווגאס ועושים שם הופעה, שזה כזה מין הופעה שהם פשוט נמצאים שם קבוע כל הזמן, ואנשים באים לראות את ההופעה, זה באמת מצב מתקדם של ניוון סלבריטאי. זה כאילו באמת רמת הניוון קיצונית. זה כאילו הסלב הזה אומר, זהו, אני לא יוצא יותר לסיבוב הופעות, אני יושב לי פה בלובי של המלון אחרי שכל המורנינג תפרתי את הבופה של הקלאב הוטל, ואתם תבואו לפה בערב ותראו אותי עושה קריוקי וגרפסי. anyway, אני חולה על זה, אני נראית מחוקה עם האודם הזה, נכון? זה לא היה רעיון טוב, אבל כמו רוב הטעויות שאני עושה, let's just make it work. אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה סרטון שאני צוברת עבורו חומרים בחודשיים האחרונים, זה סרטון השקות ביוטי חדשות, אוקיי? דברים שהושקו בחודשיים האחרונים, ואנחנו נעבור עליהם. עכשיו, אני חייבת שתגידו לי למטה, אם מבחינתכם, כי אני מאוד מאוד אוהבת סרטונים כאלה, אני יודעת שנגיד פלר דה פורס, וואו, אמרתי את השם שלה עם מבטא מוזר, היא עושה כל חודש כזה סרטוני מה חדש באיפור, ואני מאוד מאוד אוהבת לראות אותם, כי אני אוהבת לראות מה חדש, למרות שהיא לא ניסתה את כל הדברים, אבל תגידו לי למטה אם מבחינתכם זה מבאס, כאילו שאני רק מראה את המוצרים ומדברת עליהם, ולא את כל המוצרים באמת ניסיתי. anyway, רק שתדעו שהרבה מהמוצרים אני אחר כך מנסה ומראה ועושה סטוריז באינסטגרם שלי, אז אם אתם רוצים לראות דיבור קצת יותר לעומק על חלק מהמוצרים האלו, אז בואו לאינסטגרם שלי שזה יעל רגב גיפט, אני ארשום את זה ואני אשים לינק למעלה בתיבת מידע, או למטה אם אנחנו בפייסבוק, ובואו נתחיל עם השקות המוצרים החדשים של ביוטי. זה לא איפור, יש לנו פה רק טיפוח. מותג קלרינס, שהוא מותג שכידוע מאוד מאוד אהוב עליי. Oh my god, how adorable, הקופסה הזאת כל כך חמודה. משיקים מחדש, או יותר נכון משיקים את הדור החדש, את הדור הבא של הדאבל סרום המפורסם שלהם. הלו, הלו. והגרסה הזאת שנקראת, רגע, אני אתן לכם את השם המדויק, דאבל סרום 8th generation edition. ככה הבחור נראה מבפנים, והנוסחה החדשה משלבת את אחד הטרנדים של השנים האחרונות, שזה קורקום, ש- I don't know, אני הפצצתי את עצמי בקורקום כשהייתי חולה בשפעת, and I don't know if it helped, אבל חוץ מקורקום יש פה גם קיווי, ויש פה גוג'י ברי, וואו, ניסיתם לאכול גוג'י ברי? It didn't work. יש פה קינוע, קינוע שיש גם בקרם הלחות האהוב עליי של קאושד, אז זה כבר מבטיח. קיווי ירוק אמרנו, בננה, שיבולת שועל, and all the goodies. כל מה שלא יהיה לי להגיד לכם את המחירים, אני אכתוב לכם בתיבת מידע את המחיר ליד כל מוצר.
סבבה, אז תבואו לראות בתיבת מידע את המחירים ליד המוצרים, don't worry. אוקיי, זו השקה מעניינת של קרם ידיים, אוקיי? אני חושבת שהגיע הזמן להתחיל להתייחס קצת יותר בכבוד לכפות ידיים שלנו ולקרם לחוט. אני אישית מפציצה בקרם לחוט כל היום, כי הידיים שלי יבשות כמו לטעד רוסה. והאמת שנורא נורא מצריק, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל כשנשים מתבגרות, השני מקומות האלו שאנחנו תמיד שוכחים לטפח אותם, הם שני המקומות שתמיד רואים עליהם את ההזדקנות של האור. דבר ראשון, הכפות ידיים. אתם מכירים את הנשים האלה שנראות מדוגמות, כאילו בנות 20, מלוטשות, מנותחות, ואז הכפות ידיים, it's a mess. אז הכפות ידיים והצוואר, which we all forget about, בואו נתחיל להתמודד איתם. והקרם ידיים הזה של לנקסטר יקרא Total Age Correction Complete Anti-Aging Hand Cream SPF 15. וחוץ מ-SPF, המוצר הזה כולל גם רטינול, והוא כולל גם ויטמין C, שזה עוד אחד מהטרנדים החמים של הרגע, ואני דפנטלי הולכת להתחיל להשתמש בו, בוא נראה כמה הוא עולה. הוא לא זול, זה עולה 109 שקלים, שזה די מבאס לקרם ידיים, אבל אני דפנטלי הולכת להתחיל לתקתק אותו, בעיקר עכשיו לקראת האביב. Oh my God, אני לא מאמינה שהאביב מגיע. השמש כבר חוזרת לצערנו, הניוון שלי. בגלל זה אני גר בישראל, כדי שאני לא אהיה מנוונת כל השנה. God loves me. יש לנו קלינזר, ניקוי חדש לפנים של דרמלוג'יקה, שנקרא פריקלינז בלם. לא יודעת אם אתם זוכרים שאמרתי בעבר, היה לי ניקוי, שאני לא זוכרת אפילו איך קוראים לו, היה לי מוצר ניקוי של דרמלוג'יקה שלא מאוד אהבתי אותו, הוא היה כזה מאוד מייבש לפנים, אבל בואו נראה מה קורה פה בפנים. Oh my God, look at this. אוקיי, אוקיי, יש לנו פה. אוקיי, המוצר הזה מגיע עם מין כפפה כזאת, כפפת סיליקון. רגע, אני אפתח אותך. אני כל כך הולכת לנסות את זה היום. זה מגיע עם כפפת סיליקון כזאת, שמשחילים לתוכה את היד, ואז על זה שמים את המוצר ומנקים את הפנים. זה מוריד איפור, אבל זה מין pre-cleanse. זאת אומרת שאם את חזק בטרנד ה-double cleanse, which I do, כי אני תמיד מנקה עם לפחות שני מוצרים, definitely תאהבי את זה. זה Deep Cleansing Balm to Oil, זה בלם שהופך לשמן, Melt Away Impurities and Makeup from Skin, אז זה ניקוי גם לפנים עצמם וגם להסרת איפור. לוריאל משיקה סדרת טיפוח לאור בוגר מאוד, אור של מעל גיל 60, סדרה שנקראת Golden Age, והיא כוללת קרם עשיר מחזק וממצק ללילה, והיא כוללת גם קרם חזק וממצק ומעניק זוהר ורדרד לאור ליום, ולחות מוגברת, סרום זוהר למראה אור זוהר. אגב, זו סדרת המוצרים שג'יין פונדה היא הפנים שלה. הסדרה הזאת מכילה שני מרכיבים מאוד מאוד מסוימים לטיפוח של אור בוגר. דבר ראשון זה נאוסידן שנועד למצק את האור ולצופף את התאים שלו. המרכיב השני זה תמציות מפרח האיריס ומפרח האדמונית שנועדו להחזיר את הפלמפיות הוורדרדה לאור. והמחיר של כל אחד מהמוצרים האלו הוא 120 שקלים. סדרת מוצרים חדשה ומאוד מעניינת שייכת ל-SR Cosmetics שהוציאה ליין שנקרא DMAE, שהקטע שלו, it's thingy, זה שהוא מואשר בזרעי קנאביס. כן, קנאביס, אני לא יודעת אם שמעתם, כל הכוכבות היום, גווינית פלטרו, כל אלו שאוהבות clean eating and shit, מתלהבות מכל מה שקשור בהמפ ובקנאביס, וכל החומרים הטובים שיש בתוך הצמח הזה לאור שלנו, ו-SR Cosmetics definitely קפצו על העגלה הזאת. מה שלי יש מהסדרה הזאת זה את הסרום למתיחה מיידית, סרום מתיחה מיידית שמכיל ויטמין C, everybody wants some ויטמין C, והמטרה שלו היא לחות, מניעת פיגמנטציה ומיצוק של האור, which we all fucking want. מוצר חדש בסדרת ה-Moisture Surge של קליניק, או Moisture Surge Hydrating Supercharge Concentrate, שזה מין ג'ל לחוט, אני אראה לכם אותו, look at this baby, שהאמת השתמשתי בו כבר פעם אחת, אני תכף אגיד לכם מה דעתי עליו בינתיים. הרעיון במוצר הזה הוא באמת ג'ל לחוט מאוד מאוד אינטנסיבי שמעניק המון לחוט מדשנת ופלמפית לפנים, וגם נועל בפנים את הלחות כדי שהיא תישאר עד 24 שעות. אני חייבת לציין שאני השתמשתי בו, אהבתי בהתחלה את ה... אוי, הוא הזכיר לי מוצר, יש מוצר של אנקום שהוא גם ג'ל לחוט, לא זוכרת איך קוראים לו, גם ורדרד כזה, לא זוכרת איך קוראים לו מוצר הזה, מאוד מאוד הזכיר לי אותו בטקסטורה ובמה שהוא עושה. הוא באמת היה מאוד מאוד נעים, זה היה מין ג'ל שבאמת לא הרגיש יותר מדי ג'ל,
הטקסטורה שלו הרגישה מאוד מאוד מימית, וכשהנחתי אותו לפנים הוא באמת היה מאוד מאוד קליל ונעים, ואז הוא הופך להיות קצת דביק, סטיקי, ואז הוא מין הפך למין שכבה כזאת אטומה קצת על הפנים, אבל שמתי לב שאחר כך באמת אחרי בערך שעה, האור שלי באמת הפסיק להיות דביק, כאילו הדביקות הזאת של הג'ל נעלמה, והוא באמת היה מאוד מאוד פלמפי ומלא לחות. אז לפעמים הרושם הראשוני לא נכון. המחיר שלו הוא 120 שקלים. שוב, כל מה שאני לא אומרת את המחיר, אני אכתוב למעלה את המחיר. אל תדאגו. מוצר שהזכיר לי קצת את הטקסטורה של הבחור הזה מקליניק, אבל בניגוד לקליניק ההמשך שלו לא היה יותר חיובי, הוא גרלן, מוצר חדש מהסדרה של הדבש, שאני לא יודעת איך קוראים לה, איך אומרים את הסדרה הדבש הזאת? הבייל רויאל? I don't know, I don't want to say anything weird. היי, זו סדרת הדבש הזאת שיש לי גם את קרם העיניים שלה שאני מאוד מאוד אוהבת, והמוצר החדש שהושק זה שמן טיפולי לפנים, תראו את הדבר הזה, כמו כל דבר של גרלן זה נראה כמו תכשיט. אז זה נקרא Youth Watery Oil, וממש כמו המוצר של קליניק, הוא באמת מאוד מאוד קליל, מאוד מאוד מימי במרקם שלו. אני כמובן מחפשת כל הזמן שמנים שאיכשהו יצליחו להתחרות באובססיה שלי לבלו אורצ'יד של קלרינס, ואתמול כזה שלפתי אותו בערב ונורא נורא התלהבתי לנסות אותו. כמו שהם כותבים בהוראות, שמתי 3 טיפות על היד, חיממתי בין 2 הכפות ידיים והנחתי על הפנים. התחושה באמת הייתה הרבה יותר מימית מאשר שמנונית, ומהר מאוד החומר הפך להיות דביק, שזה הדבר שאני הכי שונאת ever, ובבוקר כשהתעוררתי נשאר מין כזה מין פילם יבשושי יחסית על הפנים. אז אין לנו עדיין יורש לבלו אורצ'יד, ו-it's a no for me, dog. And this shit is expensive. אסתי לאודר מרחיבה שוב את המשפחה הכל כך איקונית של Advanced Night Repair, והמוצר החדש בסדרה Advanced Night Repair, Eye Concentrate Matrix, זה סרום מרוכז לאזור של העיניים. אני אוציא לכם אותו. ככה הוא נראה בפנים, והמטרה שלו ממש כמו הסרום לפנים, למצק את הפנים, להחדיר המון לחות ולמנוע את הזדקנות האור. I mean, אני הולכת definitely לנסות את הבחור הקטן הזה. Ooh, look at this. אוקיי, ככה זה נראה בפנים. עכשיו, הקונספט של האפליקטור שאתם רואים פה הוא להשתמש בו כשמניחים את המוצר, להניח אותו וכאילו לעשות עם האפליקטור מתחת לעיניים ומעל העיניים כשמניחים אותו. I mean, זה נשמע, אוקיי, אני נראית סייקו, זה נשמע כמו טקס מאוד מאוד מעניין, ואחר כך כמובן את מה שנשאר מספיגים עם האצבע בתפיחות עדינות. המחיר שלו הוא 300 שקלים. תבואו לסטוריז שלי בהקדם, כי אני הולכת דפנטלי להשתמש בו השבוע. מוצר טיפוח חדש מהסדרה של שנל, מסדרת לליפט, זו מסכה ממתקת ללילה, אני אראה לכם את הדבר הזה, אוף. אני אוהבת מוצרים של שנל כשהם בצבע שחור. זה הבחור, וזו מסכת לילה. אני בדרך כלל נוטה לא לאהוב מוצרים, מסכות לילה. אני כן אוהבת לתת לאור שלי לעבוד עם עצמו באופן טבעי במהלך השנה, או מקסימום איזה סרום של דוקטור אושקה או שמן של בלו אורצ'יד. המטרה של המסכה הזאת, שבאמת בגדול המהות שלה היא למתק את אור של הפנים, אחרי ששמים בלילה את הסרום, את הקרם לחות או כל מוצר אחר, שמים שכבה דקה של המוצר הזה על הפנים בתנועות עיסוי, ומשאירים אותו עד הבוקר. הולכת לנסות השבוע ולעדכן אתכם בסטוריז. אז אינסטגרם, יעל רגב גיפט, למה אתם לא שם? בובי בראון מרחיבים את הסדרה שלהם של הרמדיז, של התמציות, עם מוצר שנקרא Skin Wrinkle Treatment Number 25. אני אראה לכם אותו. ככה הוא נראה, אוי, אני מתה על מוצרי טיפוח שמשלים אותנו לחשוב שהם רפואיים. Gorgeous. הרעיון בנאמבר 25 הוא שהוא במגע עם האור נכנס פנימה, מעודד ייצור קולגן, וככה סוג של דוחף את הקמטים שלנו החוצה ויוצר מין מראה יותר חלק לפנים ולעיניים. Thank you. והמחיר שלו הוא 210 שקלים. אני חייבת לציין שבינתיים מאוד אהבתי מוצרי טיפוח של בובי בראון שניסיתי, בעיקר שלהם באם שקצת מזכיר את הבאם של אסתי לאודר של ה-Take the Day Off. יש לה מין באם כזה במין ריח הדרים, אני לא זוכרת איך קוראים לו, הוא צהבהב, הוא מסיר איפור מדהים. אז definitely I've got high hopes for this baby, ואני גם הולכת להכניס אותו כבר לשגרת הטיפוח שלי השבוע. המותג וישי השיקו מסכות
מסכה אחת היא Double Glow Pill Mask, והמסכה השנייה היא Pore Purifying Clay Mask. Oh my god, I love me a good clay mask. מסכה אחת היא מסכת פילינג שנועדה להאיר את אור, והשנייה מסכה באמת מתארת של חמר. אני פחות בקטע של מוצרי פילינג, בוא נראה מה יש פה. במסכת הפילינג יש גרגרי סלע וולקני ו-AHA, שזו חומצת פירות שעושה פילינג. מוצר השני, מסכת חמר מטהרת עם שני סוגים של חמר מינרלי. הפורמולה עשירה במינרלי מסייעת במניעת הפרשות עודפות של סבום ובהסרת הצטברות הלכלוך. זאת אומרת, זו מסכה שתהיה אידיאלית לאור באמת יחסית שמנוני. מעניין במסכת פילינג שהיא כן מתאימה לאור רגיש, היא מתאימה לכל סוגי האור. מחיר של כל אחד הוא 119 שקלים. קווה שהליפסטיק שלי לא היה נראה זוי במהלך כל הסרטון. זהו, אני אשמח שתרשמו לי למטה מה ממש מרגש אתכם לראות אותי מנסה ומעבירה ביקורת, ריוויו, יותר נכון, דעה, באינסטגרם, בסטוריז, מה מכל המוצרים האלה הכי עניין אתכם לשמוע באמת, אם אהבתי בסוף, לא אהבתי ומה חשבתי עליו. וזהו, אנחנו נלך עכשיו וכן. אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא. למה אני מבולבלת כל כך היום? זה כי הייתי מנוונת כל השבוע. אני אומרת לכם, אני כאילו לא רגילה לדבר. שלא דיברתי שבוע. אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא, ביום שבת. וזהו. ביי.